יש לכם רק 2 דקות וואי, לחיות, וואי, מה וואי, אתם וואי. עושים? מה אתם עושים? איך אתם מנצלים הכי טוב את הזמן הזה? 2 דקות, נשאר 2 דקות. 2 דקות. 2 דקות. קודם כל אני דופק שנץ. ואז שם נודניק על כל 5 שניות. לא, סתם, אם יהיו לי 2 דקות, אני חושב שאני אעשה את הדברים שאני מפחד מהם בדרך כלל בחיים. למשל? בנג'י, צניחה חופשית, לבקש מארז צ'ק. לא. עם כל הכבוד אני אגיד לכם מה הייתי עושה... ארז? סח. לא, אם פשוט אומרים לי שסוף העולם הגיע, אני נצמד לארז. למה? הוא בטוח יש לו איזה בונקר, איזה מכונת זמן. לא רק שהוא ישרוד את סוף העולם, הוא בטח גם ינחה את זה. אל תצמדו לארז, אולי הוא בגיהנום. סביר להניח שהוא מגיע לגיהנום. למה? השטן מחכה לו. קדימה בוס, חיכינו לך. מה פתאום? אחי, אם מגיע סוף העולם, אם אומרים לי שמגיע סוף העולם, ישר אני מוציא נעל ואני מתחיל לטבוח בג'וקים. החארות האלה לא יישארו אחריי.